Hi everyone, I'm Jamie Geller and you're watching Quick and Kosher and today we are making potato kugel. ג'ימי גלר, את התפרסמת בארצות הברית, את מעבירה שם תוכניות בישול של בישול כשר כמובן, ואת נמצאת כאן בישראל. קודם כל, למה את כאן בארץ עכשיו? בגלל שתרגמנו את הספר שלי בעברית, עכשיו זה נקרא אוכת שתיים. זה כמו שאחת שתיים וצ'יק צ'ק, כל מיני מתכונים מהירים, טעימים ומיוחדים. איך את מסבירה את ההצלחה שלך בארצות הברית? זה בגלל שאת חרדית או למרות זאת? אולי זה שניהם. בגלל שאני חרדית, בגלל שאני חושבת שאני היחידה שעושה ככה, שיכול לבשל מהר, כשר, ולעשות תוכניות בישול. זה יהיה משהו מיוחד וחדש בארצות הברית, שיש מישהו שכשר וצנועה שיהיה בטלוויזיה. ומעניין אותם כשר? ואם כן, למה? הם חושבים שכשר זה בריא, הם חושבים שכשר זה מגניב. בארצות הברית כולם אוהבים סושי ומקסיקן פוד, וכשר זה כמו זה, אינדיאן סושי, מקסיקן וכשר. אבל לא תמיד היית אימא חרדית בבית מכינה את האוכל לשבת. כן, לא, תמיד לא. זה ברור שלא תמיד לא הייתי אימא, אבל עכשיו יש לי 4 ילדים. אבל לפני כמה שנים הייתי מפיקה ב-HBO וב-CNN, ולא הייתי דתייה ולא הייתי כשר, וחזרתי בתשובה והתחתנתי, והבעל שלי רצתה שיהיה לנו המון אורחים לשבת וכל המשפחה שלו, והייתי מאוד דואגת מה לעשות בשבילו, איך לבשל, וזה איך שאני פה עכשיו עם מתכונים מהירים ומיוחדים וטעימים וקל מאוד. וכולם חושבים שלהיות מפורסמת בארצות הברית זה הכי גבוהה, אבל בשבילי שתרגמנו את הספר לעברית, ללשון הקודש, בארץ הקודש, זה כמו חלום, זה משהו עם הרבה משמעות בשבילי. הבעל שלי מאוד גאה. את עכשיו מבקרת בארץ, אבל אני מבין שאולי נראה אותך כעולה חדשה בקרוב. כן, אנחנו רוצים לעשות עלייה, זה גם חלום שלנו, ואולי הקיץ הבא. הבת שלי היא בת 6, וכולם אומרים שזה הגיל שצריך לבוא עכשיו. בעזרת השם אנחנו נבוא הקיץ.